ככל שיש, שיסגור עסקה ויסיים את המאבק הזה. יש פה מאבק רחב, צריכה להיות פה דרך יצירתית, גם במתודולוגיה שלה, כדי לסיים אותו. כן, אבל בסופו של דבר הרי צריך לסגור עסקה, לא? זאת אומרת, השאלה אם יש פה מישהו שמסוגל לעשות את זה. אז אני חושב שיש, האנשים האלה נמצאים, ואני חושב שחלק מהם נמצאים אפילו כאן ליד השולחן. אני חוזר על מה שאמרתי מקודם, העם רוצה, זה בסדר, אבל העם לא נמצא פה. יש פה ייצוג מסוים של חלקים בעם, והחוכמה היא עכשיו לנצל את ההזדמנות הזאת, ולא לערבב את קולות הרקע, כמו שאנחנו שומעים ברקע, במאבק הזה, להגיע לנושאים תכליתיים, להציג דרישות, יעדים מסודרים, ולנהל משא ומתן, כי אחרת המאבק הזה, ואני עם אלה שהיו מהקטגוריים של המאבק הזה, ובכל זאת היה פה הישג גדול, השיח הציבורי התפתח בעקבות אותם אנשים. כל הכבוד להם, גם אם אני לא אהבתי את ההתחלה של תחילת הדרך, הם עשו משהו, ועכשיו צריך לקחת את זה, עכשיו צריך מבוגר אחראי, ואני חושב שיש פה לפחות שניים שיכולים לעשות את זה בצורה טובה. זה מלכוד 22 כי יבקרו אותם, יגידו שהם לא השיגו את כל המטרות, הם לא השיגו את המטרות של האבות הגרושים, הם לא השיגו את המטרות של הנחמנים, אבל בסופו של דבר צריך דיבור פרקטי, וצריך להשיג מזה משהו, כי אחרת, כמו שאמרתי מקודם, התקשורת תשכח מזה מתישהו, משהו אחר יקרה, וסדר היום הציבורי ישתנה, וזה חבל. אני הרגשתי היום בבוקר, כן, שאתה בעצם משמיע קול שאומר, אני רוצה שהמחאה הזאת תהיה פרקטית, אני רוצה שהמחאה הזאת יהיו לה יעדים ברורים, ואני רוצה לשבת ולדבר עם מי שיכול להגשים לי את היעדים האלה, ואני הרגשתי שאתה עומד כאילו להתפצל מגורמים בתוך המאבק שרואים את הדברים בצורה אחרת לגמרי. נכון, אפשר לומר עד אתמול היו פה שתי תזות במאבק הזה. היה את החלק הזה של רוטשילד שסבר שלא צריך להציב יעדים ברורים, צריך להמשיך במאבק לשם המאבק, בציפייה שהממשלה בעצמה תביא את הפתרונות. לעומת הצד הזה של רוטשילד, שסבר שצריך לשים מטרות מאוד מאוד ברורות, מטרות רחבות, אני מדגיש, לא סקטוריאליות, אבל לשים מטרות כדי שהממשלה תוכל להתחיל לעבוד עם הדרישה האמוציונלית הזאת של צדק חברתי, שאיתה אין לה מה לעשות. הממשלה צריכה לבוא ולהגיד, לזה אנחנו מסכימים ולזה אנחנו לא מסכימים. לכן אני באתי ואמרתי, אנחנו לא פה במאבק לשם מאבק או כדי לנגח ראש הממשלה, אנחנו כאן כדי להשיג פה הישגים מאוד משמעותיים שיגדילו את הרווחה של האנשים בישראל. עכשיו בואו נדבר רגע על צדק חברתי. יושב איתנו פה מוקי, ערב טוב. שלום. אתה שומע את עצמך? יש פה איזה בחור נמרץ. כן, הוא נמרץ מאוד. כן. העם מתעורר. הוא מדבר על צדק. תשמע, הסיסמה הזו של העם רוצה צדק חברתי, זה נשמע כמעט כמו לקוח מתוך השיר שלך, אף אחד לא מדבר על שלום. כולם מדברים על שלום, אף אחד לא מדבר על צדק, כן? השאלה אם המונח הזה צדק הוא באמת לא אמורפי מדי, אם לא צריך להיות הרבה יותר ספציפי מה רוצים. קודם כל, שמעתי שאתה רוצה לשרוף פה איזה משהו, נכון? אני? בעניין של לבוא לשרוף את העיר. אני לא זוכר שאמרתי ככה זה. כתוב באתרים, רוגל. כן. תשמע, הדבר הזה הוא רגע מיוחד, כי הוא מצד אחד יכול להיות רגע מכונן ונהדר ונפלא בהיסטוריה שלנו כחברה ישראלית, ומצד שני הוא בקלות יכול לגלוש להיות פרסה חסרת מיקוד, חסרת תועלת, שלא רק שלא תעשה תועלת, אלא גם תעשה נזק, כי היא תהפוך את הדבר למגוחך. מה, אתה רואה כבר ניצנים של הפרסה הזאת? נורא קל, יש המון גורמים שירצו להפוך את זה לכזה, שירצו להגחיך את זה, שירצו כמו שאמר לי הנהג מונית בדרך לכאן, שבאתי אמר לי ברוטשילד, מה הם עושים שם יוגה עכשיו, נכון? אז כאילו, הגישה הזאת של להוציא את זה, כי זה תל אביב, כי זה רוטשילד, כי כל הזמן, היא לא בריאה, אני לא רוצה להגיד מסוכנת, אבל היא מסוכנת למאבק הזה, זה בטוח, כי המאבק הזה בעיניי הוא על דבר אחד, וזה שינוי סדר העדיפויות הלאומי של החברה, המדינה, הממשלה, הכנסת, כל הסיפור צריך לקבל טוויסט. אני לא יודע אם זה אפשרי, וגם אם כן בטח לא במכה, אבל זאת חייבת להיות השאיפה. וכל עוד אין לזה פוקוס, אין לזה ראש אחד שיכול להגיד אני הפה של הדבר, אני אנווט את זה, אז אני לא רואה גם איך נוכל להגיע בכלל לאיזשהו דיון. אז אתה שומע את זה, זאת אומרת, האם אתם יכולים באמת לגבש פה אחד עם פוקוס אחד שיוצא מהסיסמאות המאוד כלליות של צדק חברתי ואומר דברים ברורים שמשיגים דברים ברורים? אני אתייחס לשני החלקים. כן. אז גם, נכון, אנחנו עושים מאמצים גדולים עכשיו לתאם את העמדות של מעלים שונים, יחד עם התאחדות הסטודנטים, יחד עם גורמים נוספים ששותפים למאבק, ויש כרגע איזושהי תכונה כדי להביא להתכנסות ולפחות עמדה משותפת.
בצד השני, אני חושב שכבר היום אנחנו יודעים להגיד את הנושאים המרכזיים שעל הפרק. אנחנו רוצים לראות שינויים בתחום המיסוי, אנחנו רוצים לראות שינויים בתחום הדיור, אנחנו רוצים לראות שינויים בתחום החינוך ובתחום הבריאות. אבל יש לי את הרושם שברגע שמנסים לדבר איתכם על זה באופן קונקרטי, אתם אומרים, רגע, אני לא כלכלן. לא, אני חושב שאנחנו יודעים להגיד בכותרות, תראה, בממשלה יושבים האנשים החכמים ביותר עם הנתונים, והחשש של אנשים עממיים שיצאו לרחוב, שהם לא ידעו להתמודד בדיון משא ומתן כזה עם הממשלה, וימרחו אותם וימסמסו אותם. ומכאן החשש, וצריך להבין את זה, כי המחאה הזאת, הכוח שלה והמנוע שלה זה אנשים פשוטים. מצד שני, בטח במעל הירושלמי יש הרבה ידע והרבה הבנה והרבה רצון לעשות שינוי אמיתי במדינה הזאת לאורך טווח, וברור שהדברים לא ייפתרו ברגע אחד. חלק מהדברים הממשלה תצטרך לפתור אותם בהחלטות מיידיות, כדי להראות לאנשים שיצאו לרחובות שכן, הם הצליחו לשנות כיוון והצליחו לשנות משהו במדינה הזאת. בשלב הבא יבואו לידי דיון והידברות בצורה מיוחדת, כפי שהזכרתי קודם, לא באמצעות בן אדם אחד, אני לא מסכים עם מוקי בעניין הזה, אלא באמצעות קבוצה מגובשת שאנחנו עובדים עליה ומנסים להסכים עליה, שתוכל לדבר על שאר הנושאים שהם לא יכולים להיסגר בטווח המיידי. שיר, יש פה, זה הכל ענייני או שיש פה גם ענייני אגו? שאנחנו ייסדנו את זה ואף אחד לא יגיד לנו מה לעשות. תשמע, בכל מקום יש ענייני אגו. אז גם פה. אבל אני חושבת שאנשים נורא, בשלב הזה לפחות ועד עכשיו, אני חושבת שהדבר הכי נפלא שנוצר פה זה שאנשים למדו לשים את האגו שלהם בצד ולהבין מה המטרה שחשובה פה. ואני ממש רואה את זה קורה מענייני אגו שנפטרים במטבח, באיך חותכים את העגבניות, ועד אגודת הסטודנטים ובעצם כל מיני קבוצות אחרות שמבינות מה חשוב פה, וכולם מבינים שאנחנו פה בשביל המטרה הזאת. זאת אומרת, זה מתהווה ונהיה יותר ויותר בשם. קשה לי לזהות המטרה כמי שמסתכל מבחוץ, וזאת הבעיה. קשה לי לזהות מטרה מסודרת, הגדרת מטרות ברורה, וזה חסר לי, ואני מאוד אשמח, אני אומר שוב פעם, גם כמי שאפשר לקרוא לי כאויב המהפכה, אני מאוד אשמח שבסופו של דבר ממה שקרה כאן, וקרה פה אירוע חשוב, שיצאו מכאן צעדים פרקטיים ונגיע לאנשהו למקום טוב יותר, ובלי הגדרה מסודרת זה לא יהיה. מוקי, אתה מסוגל להיות נחוש ולשיר את כולם מדברים בשלום, אף אחד לא מדבר על צדק? אני יכול, כן. אז אם הבחור החביב שם ייתן לנו. אז בוא ננסה לעשות את זה, תלך על זה. אני חושב שכדאי תצא לפרסומות בשלב הזה, ותתארגן, ואז ננסה לשיר. אני חושב שאנחנו ננסה לשיר עכשיו. מה, איך? ככה? מה, ככה אני חושב? כן. זאת מחאה אותנטית, היא לא קשורה, אבל היא אותנטית. כן. לא, מה שחדש פה זה הצעקנות. עד עכשיו הדברים התנהלו פה באיזושהי באמת תרבות דיון, ואם התנהל דיון באיזשהו מקום נתנו לו להתנהל ולא התפרצו ולא הביאו את הצעקנות ואת הצווחנות ואת הגסות רוח. מהיום הראשון היו כאלה. מה? מהיום הראשון היו כאלה, זה פשוט בגלל שזה ברחוב ואין לך בעצם משטרה בו, וזה סוג של אנרכיה. זה שאין משטרה זה טוב, זה שאין משטרה זה טוב. מה שהיה זה שאנשים כיבדו כל אחד איכשהו את הספייס של השני ונתנו לדיונים שם להתנהל, לא איציק? אני לא חושב שמה שקורה פה עכשיו זה דוגמה מייצגת למה שקורה פה בכל היום. כן. אני עדיין לא נתקעתי בחבר'ה האלה. יכול להיות שהבאתם איתכם קהל חדש למחאה ואני מברך על זה. אני מזדהה, זאת אומרת, עם ישראל שתק הרבה מאוד זמן, ואני יכול להבין את האנשים האלה שהמחאה שלהם היא מחאה, לא, זה חשוב. זה חלק מהבעיה, לא צריך להזדהות עם כל דבר. אני לא מכיר את המטרות שלהם. אני לא מזדהה עם הצעקנות. לא, הוא מזדהה עם הבטן המלאה. אני מזדהה עם הבטן המלאה. הם לא עושים את זה. אנחנו העם היהודי, לכל יהודי יש שתי דעות, ובטן מלאה במלא תלונות, זה קיים מאז ומעולם, מסורתית. ולכן צריך, שוב, אני מכוון בכוונה, צריך להתמקד, והחבר'ה האלה שכאן צריכים לקחת אחריות, הם המבוגר האחראי. אגב, גם התקשורת, גם אנחנו, הוא לא סתם צועק לידינו, הוא רואה בתקשורת חלק
אוליגרכיה, חלק מהטייקונים כפי שהוא צועק. טוב. גם אנחנו צריכים לגלות אחריות. אוליגר, משפט סיכום הכי קצר שיש לך. תראה, אני תקווה שאנחנו נדע לעשות את המהלך ולהתכנס ולשים נייר מדיניות והצעה למתווה איך